היי! תראי. כתוב פה שמכבי זה הקופה שגדלה הכי הרבה בשנתיים האחרונות. מגניב, לא? אנחנו ממש מרוצות. מה זה מרוצות? את לבד פה. חוץ מזה, למה ככה? אנחנו גדלים, זה טוב. תראי, אם למשל, נניח כל אלה זה אנחנו, זה העובדים של מכבי, זה נראה הרבה, נכון? כן, כאילו כל אלה שנותנים שירות למטופלים? בדיוק, נכון. אבל אלה שכאן זה כל הכוח אדם שלנו שמפוטרים. אלה שכאן עובדים שיושבים עכשיו בבית בגלל שקיצצו את השעות הנוספות. באמת? כן, באמת. ואלה עובדות שנמצאות עכשיו במשט, אוקיי? סליחה, גם דינה נמצאת עכשיו במשט. ואלה משריות שלוקחות עכשיו דמים. כן. ואלה שבוזות לגמרי כי מודדים ומודדים ומודדים. לא קל. לא קל. לא. בעיקר שאת כל הזמן שלי משקיעה ולתת שירות לעוד חברים חדשים, שלא לדבר על ציפי שחולה, ואני זאת שצריכה להחליף אותה. למה? כי אין לה מחליפה. ולילך, שהעבירו אותה לתת שירות בסניף אחר. אפילו לא שאלו אותה. מעייף. וואו. גם את הטיול שלנו ביטלו. בטח ביטלו. את יודעת מה? אז חבל שאנחנו יושבות פה ומשחקות עם כדורים. זה תלוי בנו. שתדעי לך שבכל מקום אחר, כל תוכנית התכנסות או שינוי, היה מחייב התייעצות של הנהלה עם ועד. וואלה? מה את אומרת? סליחה, יש פה משהו נגד כאב ראש? כן. לא. תודה. יעזור? לכאב ראש כן. לעומס לא.